נכון, לא, לא מרימים, אוקיי. אנחנו עושים... אבל מה זה? אוקיי. אנחנו עושים ככה, פעמיים. אתם לא מדברים, אנחנו לא מדברים. עושים את זה פעמיים, לא מדברים, אנחנו מסתכלים, מתכופפים ככה, תעשי ככה, מתכופפים, ומרימים. ומרימים, אוקיי? אבל לא עכשיו, אחרי פעמיים. כן, ככה, ככה. ככה, כאילו, חזק. חזק ככה, ואנחנו מדברים. בשקט, לא מדברים. יום הולדת שמח. מה זה? אני לא בריא.